בסופו של דבר קיבלתי מביטוח לאומי 70% נכות אורתופדית, שמתוכם כלול גם 10% נכות נפשית. דרך בחברת הביטוח זכיתי קרוב ל2 מיליון שקלים. אני קרן, אני בת 37 מבת ים. לפני 8 שנים עברתי תאונת דרכים שחזרתי מהעבודה. בהתחלה לא סבלתי כל כך מכאבים, אבל עם הימים שעברו לא יכולתי לצאת לעבוד, לא יכולתי לעמוד. הרגשתי כמו שריפה תמיד בעמוד שדרה, הייתה לי הגבלה בכפות הידיים. מה שהיה נראה בהתחלה כתאונה שהיא קלה ופשוטה, למעשה זה משהו שהיה מאוד מסובך וקשה. המזל שלי היה שישר פניתי למשרד פרויליך פרחי, על מנת שהוא יוכל להדריך אותי מה בעצם אני צריכה לעבור. הייתי גם אצל מומחים אורתופדים מטעם פרויליך פרחי שבעצם ניווטו אותי אליו. וביקרתי בבתי חולים ועשיתי צילומי MRI. ובסופו של דבר הפנו אותי לניתוח עמוד שדרה של כריתת חוליה. הייתי עם סד 4 חודשים, לא יכולתי ללכת במשך חודשיים, הייתי על כיסא גלגלים. החיים נעצרו לחלוטין. בפעם הראשונה כשהגעתי למשרד, למעשה נפגשתי עם ניסים פרחי. ישר היה את הקליק הראשוני שאתה מבין שהבן אדם הוא אמין, עושה את העבודה שלו, וכל הזמן, גם כשעשיתי את הניתוחים, הם התקשרו אליי מהמשרד לוודא איך אני מרגישה. ליוו אותי גם לביטוח לאומי, לכל הוועדות. באמת, הם היו איתי יד ביד לאורך כל הדרך. הדרך הזאת הייתה מאוד קשה. התחלנו מביטוח לאומי שעד שהכירו בי לקח 3 שנים, ולאחר מכן הגשנו תביעה למחוזי, ומהמחוזי זה עבר לעליון. גם בעליון אנחנו ניצחנו. חברת הביטוח ניסתה כל הזמן להוציא אותי כשקרנית, ובאמצעות המשרד למעשה שנלחמו כל כך הרבה עבורי, בית המשפט החליט שמי שלא אמין זה הם. בסופו של דבר קיבלתי מביטוח לאומי 70% נכות אורתופדית, שמתוכם כלול גם 10% נכות נפשית. דרך בחברת הביטוח זכיתי קרוב ל2 מיליון שקלים. אם תשאל אותי כמה אחוזים נתתי לעורך דין, לא יודעת וזה לא מעניין אותי. מה שמגיע, באמת אני אומרת לך, מה שמגיע מגיע ומגיע להם יותר. בזכותם אני יכולה לקנות את הבית הזה. בזכותם לילדים שלי יהיה עתיד יותר טוב, כי אני לא יכולה לצאת לעבוד, כי יש לי פגיעה עצבית בצד שמאל. אני רגועה כי יש לי קצבה לכל החיים היא מבטיחה את העתיד שלי ואת העתיד של הילדים שלי. כסף זה ביטחון, והם נתנו לי את הביטחון. אני מכירה המון מקרים שהרבה אנשים רצו לוותר או רוצים לוותר, ולא לוותר. לא לוותר, כי יש מי שיעשה בשבילכם את העבודה, ועל הצד הטוב ביותר. חלילה חס ושלום, אם יקרה לי עוד מקרה כזה או אחר, אני בטוחה שאני אפנה למשרד פרויליך פרחי. אני יכולה להגיד שגם אני המלצתי לעוד מלא אנשים לגשת לשם, ואני יכולה להגיד שאנשים קיבלו גם מהם כספים שמגיע לאותם אנשים. אין לי ספק שזה המשרד הכי טוב. אין לי ספק. בקיצור, אין לי.